כן, זה עובר לבד, זה יכול לעבור לבד, ויש הרבה אנשים שזה עבר להם לבד. מה שצריך על מנת שזה יעבור לבד זה כמה דברים. קודם כל זה לשחרר את זה, להפסיק להתעסק בזה, להפסיק לחשוב על הניתוק, להפסיק לבחון את עצמי. בעצם לשחרר, להפסיק לחשוב על זה בכלל. ברגע שמפסיקים לחשוב על זה ומשחררים את זה, אז באמת מרגישים שזה משתחרר. כי רוב הפחד, החרדה והלחץ, שזה מה שבעצם גורם לזה יותר, היא בדרך כלל סביב התחושות האלה, לבדוק את עצמי, אני בסדר, אני לא בסדר, מה קורה איתי וכאלה. בדרך כלל, על מנת שזה יעבור לבד, צריך איזושהי התערבות חיצונית. זאת אומרת, לדוגמה, מישהו שזה התחיל לו, ואז זה עבר לו לבד ברגע שהוא התגייס לצבא. הוא היה עסוק בצבא. הוא פתאום היה צריך להקשיב למפקד, בילה עם חברים, היה שטה, שהיה זה, קרו כל מיני דברים, שהוא הפסיק להתעסק במחשבות שלו ובעולם הפנימי שלו על החוץ, שכל היום מנסה לבדוק מה קורה לי, אני בסדר, אני לא בסדר. כל המחשבות האלה שיש לנו בזמן הזה, הוא הפסיק להתעסק במחשבות האלה, והמציאות פתאום עניינה יותר, אז הוא התמקד יותר במציאות, וככה התחושות האלה נעלמו. אממה, עדיין כדאי וחשוב לטפל גם אחרי שזה עובר, לטפל לפחות בחוויה הטראומטית. למה? כי זה יכול לחזור, אם אני אחשף שוב פעם לטראומה, באופן מודע או לא מודע, באופן רצוי או לא רצוי, לא משנה מה, יכול להיות שאני אלך ברחוב ואני אחשף למשהו שקשור לטראומה שלי, והתת מודע שלי יפעיל מחדש את המנגנון, כי הוא יפרש את זה כסכנה, שאני כאילו בסכנת חיים ומשהו רע עומד לקרות. ולכן, גם אם זה עבר לבד, עדיין כדאי לפחות לטפל בחוויה הטראומטית, אפשר לעשות טיפול דרך התת מודע, יש כל מיני שיטות טיפול לזה, זה לא עכשיו איזשהו טיפול ארוך או מורכב, ממש לא. זה פשוט לשחרר את החוויה הטראומטית כדי שהיא לא תשפיע עלינו בעתיד בהמשך. ועל מנת שזה יעבור לבד, מה שצריך לעשות זה פשוט להפסיק להתעסק בזה, להפסיק לחשוב על זה, לשחרר את זה ולחזור לחיים רגילים. הבעייתיות היא שברוב הפעמים קשה לנו ממש לעשות את זה, ואז אנחנו נכנסים לתוך איזשהו לופ, אז פה צריך כלים שיעזרו לך לשחרר מלחשוב על זה. תרגיש טוב.